הסברתי לך פעם, אל תצפה לתשובה מוחלטת, כי אין תשובה מוחלטת. אתה אומר, איך אני בסוף אחליט, ככה או ככה? אין תשובה מוחלטת. כי תמיד כשאני אתן לך טיעון, אתה תגיד, ואולי זה לא נכון, אולי זה לא, תמיד יהיה משהו. אבל אם אתה רוצה לצאת מהלופ, אתה אומר, רגע, אז איך אני אגיע לשקט נפשי? אם אין תשובה מוחלטת, איך אני אגיע לשקט נפשי? תשובה, קח את כל מה שאתה יודע, את הכל, הכל, כל מה שאתה בטוח בו, את כל האמונות שלך, את כל האמיתות שלך, את כל מה שאתה חושב שנכון, תשאל את עצמך, האם מחויב המציאות שזה נכון? אם אתה באמת תשאל את זה, אם כאילו תשאל את זה באמת, לא סתם כתיאוריה. רגע, באמת זה מי, כאילו, אתה לא תדע שום דבר. וכשאתה לא יודע שום דבר, אין לך שום שאלה. ואז אתה בחוויה הזאת של השום דבר, זה חוויה כל כך חזקה שאתה גם לא יודע שאתה שם. כאילו, אתה לא יודע שום דבר, פירושה אתה גם לא יודע שאתה קיים. ומי אמר שאני קיים? אולי אני לא קיים. אם אתה לא קיים, אז כל מה שאתה יודע לא קיים, בסדר? אם אתה לא קיים, אז אין שום שאלה. זאת אומרת, אבל אם אני בכלל קיים, אולי אני לא קיים, איך זה יכול להיות? לא יודע, לא יודע, אין לי מושג. עכשיו, אתה באמת לא יודע, אז נגמר השאלות. החוויה הזאת קיימת במקביל, בעיקרון יכול להיות שהוא יסתכל ויגיד, כן, היא עדיין קיימת, אבל את לא יודעת שאת קיימת. אבל מהצד שלך, אם את לא יודעת שאת קיימת, זה לא משנה שאני אגיד לך, הוא יסתכל וראה אותך. אני לא הייתי קיימת, לא אכפת לי שהוא יסתכל. הוא לא, גם הוא לא קיים. אם אני לא קיימת, אתה יכול עד מחר להגיד לי שהוא קיים. אני, כאילו, זה, מבחינתי גם אתה לא קיים, כאילו אין איזה משמעות. בכל מקום שאני חושבת שאני קיימת, ואני חושבת שאני סובלת, ועדיין, ועדיין זה קיים במקביל. כן, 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 כן. עכשיו, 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 השאלה היא זה תמיד במינונים. אני מסביר במינונים. כמו שאמרתי קודם, השאלה כמה את מזדהה עם האחד הראשון. מה זה להזדהות עם האחד הראשון? איך מזדהים איתו? מה אמרתי? לא איזה תהליך לעשות שלו? מחויב האפשרי. האם זה מחויב? כך כל דבר שאתה יודע, מחויב שזה ככה? אני, נגיד, אתה אומר, אני רוצה להרוויח כסף. מחויב שאני רוצה את הכסף הזה? מחויב שאני רוצה את הזה? מחויב או אפשרי? מחויב אפשרי. נכון, לא, אבל אז תלך, לא, אבל אז תקצין את זה. מחויב שאני פה? מחויב שאני קיים? עכשיו, אם תעשה איקס על כל המחויבים, באיזה איפה תהיה? בכלום, באחד. כן, אבל... הכלום זה לא אחד. בסדר. מה שאתה רוצה. טוב. בסדר, שאני לא אחד, שלושה. תצביע. ואני עוד פעם חוזר באותה שאלה שלי. אתה מתעקש למצוא תשובה מוחלטת? לא תשובה, אני מנסה. לא אתה. תפתוח את הדלת, הוא צערה, לא יודע מה, אני מקיש, מקיש, אולי יקרה משהו. באמת. עם הפטיש. בוא נה, הבנתי ששום דבר לא מחייב אותי. בסופו של דבר, אלה אם כן, אני מחייב את עצמי. בגדול, כאילו, אם אני עושה את האפשרי כי מחויב. ואם אני אפרק את זה, שום דבר לא מחייב. אבל עדיין אני מתנוענע בעולם. עדיין יש לי העדפות. עדיין אני רוצה את זה, קצת יותר מזה. עדיין אני הולך ימינה ולא שמאלה. אז מה השאלה? כלומר, הלב שלי עכשיו עובד לבד. זאת אומרת, אני רוצה כאילו לחדד. הלב שלי עובד לבד, אני לא אומר לו לעבוד. אבל עכשיו שאני כבר עושה את זה, אני עשיתי את זה. למה עשיתי את זה? איך אתה יודע? הנחה. יפה, זאת התשובה. איך אתה יודע שאתה לא מפעיל את הלב? נגיד, אתה רוצה שאני אעבוד עליך? אני מסביר לך שכל תשובה שאני נותן לך, אתה תשאל עוד פעם שאלה. התשובה היא זה איך אתה יודע שמה שאמרת נכון. זאת הדרך היחידה. אין, אתה רוצה שאני אעבוד עליך? אני יכול לתת לך כמה תשובות שאתה רוצה. אתה רוצה שתלך תיאוריות? מה שאתה רוצה, איזה תיאוריה שאתה רוצה. אבל תמיד שאלה, ומי אמר שזה נכון? אז אני אומר לך שאם תשאל עכשיו ומי אמר שזה נכון על השאלה, שלך לא תהיה לך את השאלה. אבל אני מפוצה בעצמי, כי לפחות אני יש לי משהו שאני יודע שפה זה הצוואר הבקבוק שלי, ואותו אני רוצה לפצח, או לא להבין, או לוותר עליו, או להשליך אותו, או לקפוץ ממנו, או לפתוח דרך. אני רוצה להסביר משהו. יש שתי נקודות מבט. יש נקודת מבט החוצה ונקודת מבט פנימה. בן אדם שיש לו שאלות, באינסטינקט הוא מסתכל לחוץ ומחפש תשובות. איפה התשובה? איפה התשובה? מה יעזור לי? נגיד שהוא לא מאושר, איך אני אהיה מאושר? מה אני צריך לקנות? מה אני צריך לעשות? מה אני צריך להיות? מה זה? החוצה. אני מסתכל פנימה. מי אמר בכלל שאני צריך להיות מאושר? אם הסתכלת פנימה, מי אמר שאני צריך להיות מאושר? אז אתה כבר מאושר. אם אתה לא רוצה להיות מאושר, אז אתה מאושר. אתה לא צריך לרצות שום דבר כדי להיות מאושר. אבל אני מסתכל על זה. זה אותו דבר בשאלות שלך. תתרכז, תתרכז. אתה לא מקשיב. תקשיב, מה שחסר לך בסיפור, אתה די טוב מבין. אתה די טוב מבין ש... לא משנה איזה תשובה, אני אתן לך תמיד תהיה שאלה. את זה אתה מסוגל להסביר לנו טוב, כי מניסיונך האישי. אבל אתה עדיין אף פעם לא הסתכלת פנימה למקום שאין שאלה. זה אתה מפספס בסיפור. אתה כאילו יכול עכשיו לתת פה הרצאה שלמה עם 1,000 דוגמאות, איך על כל תשובה תהיה שאלה. אתה רואה, הנה דוגמה, אני אתן לך תשובה, אני אתן לך עוד שאלה, ואתה תן 1,000 דוגמאות כאלה. אבל מה שאתה לא מסוג, מה שעדיין חלש אצלך, זה ההבנה של אין שאלה. לא שאין תשובה, אין שאלה בכלל. הצד השני של המטבע, הקונטרסט השני.
האין שאלה זה רק אם אתה מסתכל על השכל מבחוץ. על השכל מבחוץ. כאילו, שכל השאלות בשכל, עכשיו אתה הולך צעד אחד אחורה. האם השכל נכון? לא יודע. וזה סגר לך את כל השאלות. עכשיו, מהצד שאתה מאמין שהשכל נכון, יש לך אין סוף שאלות ואין סוף תשובות, ושום תשובה לא מספקת, ושום שאלה לא מוחלטת. אתה אף פעם לא רע לך מדי, ואף פעם לא טוב לך מדי. אתה תמיד קצת רע, קצת טוב, קצת פה, קצת שם, קצת רע. תמיד. ומהצד של האין שכל, אתה בשלמות. אתה לא יודע שטוב לך, אתה לא תשאיר לך, אתה לא יודע שום דבר. כן. תשאל, למה יש לי שאלות? השאלה למה יש לי שאלות היא בעצם תגרום לך להבין שכל השאלות שלך הן לא מחויבות, הן רק אפשריות. ואז זה יוציא אותך מהשאלות, מהמחויבות של השאלות. אתה תוכל להיות בשאלות, אבל אתה לא... לא באמת אין לך כאב ראש משהו. אתה יכול להיות בשאלות שאתה יודע שאין להם תשובות ואף על פי כן טוב חיים זה. למה? כי אתה לא חווה את זה כמחויב. למרות שאני יודע שאין לי תשובה גם לשאול את עצמי? אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיבי. יש שאלות, כל השאלות בשכל, ויש מחוצה תאין שכל שהן שאלות. עכשיו, איך אפשר לעבור מהשכל אין שכל? אם לא תשאלי שאלות, זה לא יעבוד לך. אם לא תשאלי, אני לא אמרתי, דרך כלל אמרתי פעם אחת, אל תשאלי שאלות, לא אמרתי תשאלי שאלות. אני אומר, תשאלי שאלות, מלא אנשים מנסים לא לשאול שאלות, אבל זה לא עובד, כי השאלות בוערות בתוכך. אני אומר, תשאל, נכון? עובדתית, תנסה לו לשאול. אתה לא יכול, אתה שואל. אני אומר, מה? אתה לא יכול לשאול. אתה לא יכול, לא, אתה לא יכול לשאול. השאלה מציקה לך, מה זה אני תשאל? אני רעב, מה זה... אני אומר, תיכנס לתוך השאלה. כאילו, אל תנסה למצוא תשובה לשאלה, אבל תנסה לבדוק מאיפה מגיעה השאלה. תשאל מאיפה מגיעה השאלה. נגיד שיש לך שאלה, מה זה תודעה? אל תנסה למצוא תשובה לשאלה, מה זה תודעה. תנסה להבין מאיפה מגיעה, תנסה למצוא תשובה בהבנה של מאיפה מגיעה השאלה. שואל בכלל, מאיפה מגיעה לי השאלה מה זה תודעה? כי אני מניח הנחה. וזה נכון או לא נכון? ובסוף אתה לא תדע שום דבר, כי שום דבר לא מחויב. מה זה? אין לך שום שאלה. ואם לא תעשה את זה, תמיד אין לך שאלה. מה הבנת? את הבנת? אם עולה לי שאלה, להיכנס לעומק שלה, כאילו לשאול מאיפה זה בא. מאיפה זה בא? לא הכוונה אם זה בא מאלוהים, לא בכוונה הזאת. זה בא ממני, בא מאלוהים. לא בקטע הזה. למה יש לי שאלה? יש לי שאלה כי אני מניחה שמשהו מסוים, כי אני מאמינה שמשהו מסוים. כל שאלה. כואב לי הרגל, למה יש לי שאלה? כי אני מניחה שיש לי רגל שיש לה כאב, שאני זה סיפור. אולי זה לא נכון. איקס על הספר, יצאנו מהלום. עכשיו, בן אדם אומר, אבל איך אני יכול מה? אני אתכחש לזה שכואב לי הרגל? נכון? ואתה אומר, אז מה, אני אתכחש לחוויה שלי? אני אתכחש לזה שאני בדיכאון? איך אתכחש? אז אני מסביר. ביום יום, אם אתה נאחז באמונות קטנות, אז איך תשתחרר מהאמונה הגדולה? אבל אם ביום יום, הדברים הקטנים, זה מחויב או אפשרי? זה מחויב או אפשרי? מחויב או אפשרי? אני בטוח שזה נכון, או אני רק חושב שזה נכון? אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, אז גם אם מה שאתה אוהב חרגל, אתה אומר, אני בטוח או לא בטוח. אוטומציה. ואז בעוצמה, כן, זה אינסטנטיבי, אז בעוצמה אתה יוצא מהלופ. כאילו, אם אתה כל החיים, יש לך אמונה, ונגיד מישהו אומר לך משהו, אתה בטוח שהבנת אותו, אז כל השאר תוקף אותו, או אוהב אותו, לשני הצדדים. אז אתה נאחז באמונות שלך, נגיד שאתה מביא משהו, אוקיי, ככה זה. אם אתה נאחז באמונה שלך, אז עכשיו קשה לך לצאת. אז אם כואב לך רגל, קשה לך לצאת מזה שכואב לך רגל. אבל אם כל מחשבה שיש לך, כל מחשבה במחשבה, האם מחויב שזה נכון או אפשרי שזה נכון? עכשיו, זה לא אומר שנגיד שאתה הולך ברחוב, נגיד שעכשיו אתה נגיד נוסע לרחובות, דוגמה. עכשיו נשאל אותך שאתה בדרך, איך אתה יודע שאתה בדרך לרחובות? אולי אתה בדרך למקום אחר? אולי מפת כדור הארץ השתנתה? אולי שינו את כל הכבישים? עכשיו, מה אני בא להגיד? תמשיך לנסוע, אבל תדע שזה לא מחויב. כאילו, אתה ממשיך לחיות פה לפי האמת היחסית. זאת אומרת, באמת היחסית שלי, אני מניח ששם זה רחובות, שזה הרכב, שאני נוסע. אמת אפשרית. אמת אפשרית.
אבל זה לא אמת מחויבת, אבל אם אתה אומר, מה זאת אומרת? מחויב ששם הבית שלי. אם לקחת את האפשרי והפכת אותו למחויב, אז יותר כיף לך. למה? כי אז אתה חווה יותר נפרדות מהטוב, אבל גם יותר רע לך, כי אתה חווה גם את ההיפוך שלו. אז מה אני אומר? עכשיו יש לך בחירה, אתה יכול להגיד טוב לי עם זה. אבל אני אומר שכשאתה נוסע, למה, מי אמר שאני נוסע? אולי אני נוסע, אולי אני פה מה זאת אומרת, אבל אני נוסע. עכשיו, תזכור, אני נוסע, אני חווה שאני נוסע, אבל זה אפשרי ולא מחויב. ואני חי לפי האפשרי, אבל תזכור שזה לא מחויב. כאילו, ביום-יום אתה עדיין חי בסוף לפי האפשרי. אפשרי שאני חווה, כאילו, אני חווה משהו, האם זה אמת או לא? אפשרי שזה אמת, ואני חי לפי האפשרי, אבל אני זוכר שזה אפשרי, לא שזה מחויב. ואז אם זה נמאס עליך, אז אתה אומר, רגע, אבל זה לא מחויב, אז אולי זה לא אמת. מה הבנתם? את. לא, אז מה, מסיימים את החיים באפשרי? אני אומר, לא, אני אומר, תקשיבי את זה. לא, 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 לא הבנתי מה אמרת, לא הבנתי מה אמרת. איזה סיוט, מה זה? לא, סתם, צוחקת. קחי את כל הבעיות שלך, תשאלת, מי אמר שיש בעיה? תקשיבי, לא משנה איזה בעיה יש לך, לא משנה מה הבעיה. את שואלת, מי אמר שיש בעיה? אם את באמת תשאלי את זה, מי אמר שיש בעיה, את בעצם חוזרת צעד אחד אחורה לפני שהייתה בעיה. נגיד, לא משנה מה הצרה שיש לך, אם אתה אומר, מי אמר שזה רע? אתה בעצם חוזר לפני הטוב והרע. אז זה גם לא טוב. אם אתה אומר, מי אמר שזה רע, אז גם אין טוב. אבל מגיעים למשהו מחויב בסוף? כן. מגיעים למשהו מחויב? להבנה שהיא מחויבת? היא ציפתה שתגיד לה לא? לא, אני רוצה להבין. זה כאן שאת שציפית שתגיד לה לא, ואז... לא, אני באמת רוצה להבין, כי זה נראה. אין טוב שתגיד לה לא. לא, כי היא ציפתה שתגיד לה לא. אם, שנייה, היא מנסה לאחז, זאת אומרת, אני רוצה להגיע. עכשיו, אם אני אגיד לה לא... היא רצה שתגיד לה כן. היא רצה שתגיד לה כן. נכון. לא, אני באמת רוצה לה לא. לא, תקשיב, תקשיב, תקשיב. היא חושבת, היא חשבה שאני אגיד לה לא, היא חשבה שאני אגיד לה לא, ואז היא ניסתה ליצור לי קונפליקט, תגידי, רגע, אז אתה אומר שלא נגיע, אז איך אני אגיע? אז אני אומר, כן. אבל לא אתה אומר. אני חושבת שהיא גם רצה הפוך, אבל... לא משנה, בוא נגדיר, בפשיטות, היא רוצה להיאחז במשהו. אז זו תפיסה, אז הכל אפשרי. אני תמיד צריכה לזכור שזה לא מחויב, זה אפשרי, זה אפשרי. אני לא צריכה לזכור, זה גם לזכור, אבל זה עניין של הבנה. הבנה, אוקיי. של אמת, של אמת, זאת האמת. זאת האמת, זה לא לזכור את זה, זה באמת קרה. אז מה המחויב? את ענית את התשובה, לא, לא, את ענית את התשובה, מה אמרת אז? מה המחויב? אז מה מחויב? מה מחויב? זאת התשובה. מה זה כלום? מה זה מה? אז מה? מחויב. זה כלום. זאת הכוונה מחויב. זה רבי נחמן מסתכל. מה הבנת? שאלה מחויבת. רגע, מה הבנת? כלום מחויב. נכון. אבל כשאת מבינה את זה, אז את בטוחה בשום דבר, ועכשיו את חיית החיים. אבל אז זה נותן לך את השקט הפנימי. יש לך את השקט הפנימי, כאילו אתה בטוח בשום דבר. זאת אומרת, מבחינתך אין שאלה. סגור סופי. עכשיו, אחרי שאתה בטוח שאין שאלה, עכשיו תשאל מה שאתה רוצה, תלך, תרצה, תעשה מה שאתה רוצה. מה לגבי את החיים?